תענוג. שקטה לגמרי, אבל מה, מייצה כמו חיה. נסעתי עכשיו 30 קילומטר ממודיעין. חוויה אחרת. אני בא לעבודה, אני עובד כאן למעלה. יש לנו, שמו לנו את העמדות טעינה החדשות האלה. מה שאתה צריך, מתאים. כיף חיים, אחי. ככה צריך להיות מכונית ב-2011. תענוג. בפנים יש לך אבזור, סוף הדרך. יש לך מסך מחשב, מולטימדיה, GPS. אתה מתענג על הנהיגה, זו חוויה אחרת. נהגתי במלא מכוניות, לא הכרתי כזאת חוויית נהיגה, אחי. זהו, יש עכשיו דיבור להחליף לנו את הרכבים בליסינג למכוניות החשמליות. אחי, אם זה קורה, אני המאושר באדם. רק מה, צריך לשכנע את הסמנכ"ל שלי, צביקה. אתה בעניין לשכנע אותו? אה? אתה לא רציני אותך.